טוב, אז ברוכים הבאים לכולם. המון תודה לכם שהצטרפתם אלינו לוובינר של מאחורי הקלעים. היום אנחנו נדבר על כל הנושא של סימון בתו של הוויגן פרנדלי, שזה הלב הוורוד שכולנו מכירים ואוהבים. היום אנחנו מסמנים החל מבתי עסק, למוצרים, לחברות הייטק, וכמובן שהיד עוד נטויה. אנחנו מאוד נשמח שתפתחו את כל המצלמות שלכם, כדי שנוכל לראות אתכם. כן, בבקשה מאוד נעריך שתשאירו על מיוט כדי לא להפריע לרצף ההרצאות, וכמובן נשמח שתשאלו אותנו שאלות בצ'אט כדי שנוכל לענות על הכל בסוף במרוכז. אז אנחנו נתחיל עם ההרצאה שלי שמדברת בעצם על סימון מוצרים. אז בעצם היי לכולם, אני נטליה ואני אחראית על תחום סימון המוצרים בויגן פרנדלי. אז כמו שאתם בעצם מכירים, מדובר באחד הפרויקטים הראשונים של העמותה, והתו על המוצר בעצם עוזר לכולנו לזהות שמדובר במוצר של טבעוני. כל רכיבי המוצרים בעצם לפני הסימון עוברים בדיקה של טכנולוגית, וחלקם אפילו נשלחים לבדיקות מעבדה. זה אומר שמישהו שנכנס לסופר לא צריך עכשיו לסובב את המוצר ולבדוק את הרכיבים שלו, הוא לא צריך לנסות להבין מה זה האי הזה על המוצר, מה זה הביצים האלה בכתובית שלנו להכיל וכו', ויכול ממש לקנות את המוצר בביטחון מלא שמדובר במוצר טבעוני. גם החברות עצמן כבר מבינות את הפוטנציאל של הסימון של המוצרים שלהם. יש כרגע מעל 600 חברות שמסמנות את המוצרים שלהם בתו של הוויגן פרנדלי, ביניהם, כמו שאתם תראו כאן, מהגדולות במשק, כמו שטראוס למשל, יוניליבר, נסטלה, והמון חברות אחרות כמובן. התו מופיע על מעל 6,000 מוצרים טבעוניים, החל מתחליפי בשר, תחליפי גבינות וחלב, חטיפים, מוצרי טיפוח, תוספי תזונה, יענות, ואפילו נעליים וביגוד. כשלתו עבור החברות עצמם יש משמעות ענקית. דוגמה מעולה לכך היא למשל חברת שטראוס, שלפני מספר שנים החליטו לסמן את טורטית בתו שלהם, אז בהתחלה הם קצת חששו ושמו את התו עצמו ממש בקטן מאחורה של המוצר, והם ראו שהמחירות שלהם עלו. ועכשיו הם העבירו את התו שיופיע ממש מקדימה בגדול, ככה שבאמת כולם יוכלו לזהות הרבה יותר בקלות. בכללי, אם אנחנו מדברים על שטראוס, אז למשל החברה הזאת החליטה באופן גורף לסמן את כל המוצרים הטבעוניים שלה, כן, גם פינוקיות, על מנת להנגיש אותם לקהל הטבעוני. עוד מקרה שקרה ממש לא מזמן, ממתקי וקסמן, שזה ממתקי הגומי האלה שכולנו מכירים מהילדות. לפני מספר חודשים היינו בממתקי וקסמן בפגישה, ושם בעצם שכנענו אותם לסמן את כל המוצרים הטבעוניים שלהם בתו, ומי בכלל ידע לפני זה שרוב ממתקי הגומי שלהם טבעוניים מסומנים. אנחנו העלינו פוסט אצלנו בעמוד הפייסבוק, והחברה לא מפסיקה לקבל מהספיות של אנשים ששואלים איפה אפשר לקנות אותם, ואין יום שבו לא מדברים עליהם בקבוצות הפייסבוק השונות. ככה שמדובר במהלך מאוד מאוד משתלם גם עבור החברה, וכמובן גם עבורנו הטבעונים. אז אם אנחנו מדברים על יעדים, מה הלאה? אנחנו שואפים להתרחב לתחומים נוספים ולסמן את רוב המוצרים הטבעוניים בשוק, כמו למשל תחום ההנהלה והאופנה. ממש כבר עכשיו יש חברות שכן מסמנות מוצרים, כמו למשל רשת סטורי, ווי שוז, מיזו ועוד. השאיפה שלנו כמובן זה שניכנס, נוכל להיכנס בבטחה לכל חנות של נעליים או ביגוד, וממש לזהות בקלות מה שם טבעוני. לא נצטרך לסמוך על המוכרת האם היא יודעת, לא נצטרך לנסות לקרוא ולהבין בעצמנו. תחום נוסף, אחד המורכבים ביותר, הוא כמובן תחום הקוסמטיקה והטיפוח. גם כאן יש לא מעט חברות שהתחילו לסמן מוצרים, אבל אנחנו שואפים להגיע למצב שבו כל מי שנכנס לרשתות הפארמה שונות יוכל ממש בקלות לזהות מוצרים טבעוניים, וכמובן כאלה שלא מנוסים על בעלי חיים. תחום היין והמשקאות, עוד תחום מאוד מאוד מורכב. יין יכול להיות לא טבעוניים בתהליך ההכנה שלו, היה שימוש ברכיבים מהחי, משהו שבעצם לא יוכל ולא יופיע לעולם על התווית וברכיבים. אז פה זה באמת ממש קריטי הנושא של הסימון, כי בלעדיו פשוט אי אפשר לדעת אם יין טבעוני או לא. וכמובן גם תחום תוספי התזונה. גם כאן רוב החברות כבר מסמנות את המוצרים שלהם, ביניהם חברות כמו אלטמן, סופר, באקוסאפ, ועדיין אנחנו כמובן שואפים לסמן את כולם. בנוסף לזה, תחום מאוד מאוד חשוב עבורנו, כמו שאנחנו מבינים, בעיקר כרגע בתקופת הקורונה, העולם צועד יותר ויותר לדיגיטל. ואנשים נוטים לעשות יותר קניות של מצרכים אונליין. אז אנחנו רוצים להביא את ההנגשה גם לשם.
וכבר עכשיו יש אינדקסים של מוצרים טבעוניים באתרים שונים, כמו שופרסל אונליין, כמו ויקטורי, כמו מיי סופרמרקט, אניס, ניצת הדובדבן. אנחנו נמצאים כרגע בקשרים עם המון אתרים נוספים, כדי שיהיה אינדקס טבעוני בכל אתר גדול, כדי של... אז איך בעצם אתם יכולים לעזור לנו? אתם יכולים למשל לשלוח שאלות לחברות השונות שלא מסמנות מוצרים עדיין ולהמליץ להן לסמן. אתם יכולים להעלות פוסטים בפייסבוק לגבי מוצרים לא מסומנים ולתייג את החברות. אתם יכולים לתייג חברות לא מסמנות שמעניינות אתכם בפוסטים אצלנו שאנחנו מעלים. אתם כמובן יכולים פשוט לשלוח לנו הודעות בפייסבוק, באינסטגרם, ברשתות לגבי מוצרים שהייתם רוצים לראות מסומנים כדי שאנחנו נוכל לפנות לחברות האלה. וכמובן אתם גם מוזמנים להתנדב בעמותה, בפרויקט, זה מאוד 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 יעזור לנו. בכלל, בכל הפרויקט הזה של סימון המוצרים, אנחנו רוצים ליצור כמה שיותר הנגשה, שיהיה כמה שיותר זמין וקל לזהות ולרכוש מוצרים טבעוניים. וכמו שאתם מבינים, אנחנו ממש מתקדמים לשם בצעדי ענק. אז המון תודה על ההקשבה, ועכשיו עידו אלישר יעלה לדבר על סימון חברות וארגונים בתרבות. היי חברים, מה קורה? מה שלומכם? תודה רבה לכולם שהצטרפתם אלינו. אז אני עידו, אני מנהל את תו החברות, תו ההייטק. זה התו החדש שלנו בעמותה, התו הכי חדש שיצא. לפני שאני אספר לכם על התו עצמו, אני אשמח לספר לכם איך הרעיון בעצם נולד, ולמה בעצם החלטנו ללכת לכיוון הזה של חברות או חברות הייטק בפרט. אז בגדול, כמו שאתם יודעים, אנחנו פועלים כבר לא מעט שנים, ועם הזמן העמותה קיבלה לא מעט פניות מטעם הקהילה, שבעצם אנשים שואלים איפה כדאי לנו לעבוד, איפה לא כדאי לנו לעבוד, פנו אלינו עם תשבוכות על חברות מסוימות, פנו אלינו עם תלונות על חברות מסוימות אפילו, בקריאה של לספר לקהילה בואו לעבוד כאן או אל תבואו לעבוד כאן, ממש ככה. והבנו שיש צורך מאוד חזק מהקהילה שלנו, בעצם גם לחיבור של עולם הטבעונות בסקטור המקצועי, במקום שאנחנו נמצאים בו בדרך כלל, אם אנחנו נחריג את תקופת הקורונה, רוב שעות היום בעצם. אז זה מצד הקהילה. מהצד השני, מה שקרה זה שבשנתיים האחרונות, אנחנו רואים שיש גם התעוררות מאוד מאוד חזקה מצד החברות. זאת אומרת, אנחנו רואים איך חברות רוצות להפוך להיות יותר ירוקות, יותר אקולוגיות, במיוחד כשגרטה עלתה למודעות וכל הסיפור של ההתחממות הגלובלי נהיה מאוד מאוד חזק, ואחת כמה וכמה, גם הקורונה העלתה את המודעות לכל נושא האקולוגיה, אז אנחנו רואים אפילו בימים האלה איך חברות רוצות להפוך להיות יותר ויותר אקולוגיות, אז אנחנו בעצם בתחילת השנה החלטנו להרים את הכפפה וליצור תו שבעצם מסמן חברות שמאמינות בסל הערכים של עולם הטבעונות, אם זה אקולוגיה, אם זה חמלה ואהבה לבעלי חיים, וכמובן אורח חיים בריא יותר. אז באמת כמו שאמרתי, אנחנו התחלנו את הפרויקט ממש לפני, בתחילת השנה, אמנם הקורונה עצרה אותו במובן מסוים, לא לגמרי, אבל העטה את ההתקדמות שלו, כי אנחנו עובדים מהבית. אז אלה החברות שהיום הן מסומנות בתו הויגן פרנדלי. כמו שאתם רואים, יש חברות מוכרות ומובילות שמעסיקות מאות עובדים בישראל, אם לא אלפי עובדים בישראל, באמת חברות מובילות כמו מייקרוסופט, אפספלייר, אקיולינק, פלייד מטיריאלס, הלן דורון, חברה שהצטרפה ממש לאחרונה. אז באמת עדיין אנחנו רואים חברות שמצטרפות אפילו בתקופה הזו. היו כמה הישגים יפים לפרויקט, ממש בתחילת השנה איכשהו יצא לאור, פורסמו כתבות, זה כתבה שפורסמה בפורטל שנקרא אנשים ומחשבים, סוג של פורטל על עולם ההייטק שמדברת על התו שלנו, פורסמה גם כתבה מאוד מאוד גדולה
במגזין של, בעיתון הסוף שבוע של גלובס, שלושה עמודים, ענקית, כתבה ענקית על הפרויקט, וביחד עם הדבר הזה אנחנו גם אוהבים להציג נתונים מסקר שאנחנו מאוד מאוד אוהבים, מדובר בסקר של חברת ייעוץ בשם קום, שבעצם מסכמת ומראה לנו שלושה נתונים מאוד מאוד מעניינים. אז באמת הדבר הראשון הוא ש-70% מהמילניאלס, דור ה-2000 בעצם, מעדיפים לעבוד במקום שמזוהה עם סל הערכים שלהם, ואפילו מוכנים לוותר על שכר גבוה יותר כדי לעבוד במקום כזה. 76% מסתכלים על האחריות הסביבתית והחברתית של המעסיק בעת בחירת מקום העבודה, זה נובע מהנקודה הקודמת, ו-64% יסרבו לעבוד במקום שאין בו אחריות חברתית תאגידית חזקה. כלומר, הצרכנים של 2020, ובמיוחד דור המילניאלס, מסתכלים על החברה, על המותג שלה ועל מה שהוא מסמל. ואנחנו הבנו את הנקודה הזאת, ואנחנו רוצים להראות ואנחנו מראים איך החברות שמצטרפות אלינו אכן פועלות באותו מישור וסל ערכים שאנחנו רוצים לקדם. אז נדבר רגע על המשמעות של התו. בגדול, שלוש משמעויות מרכזיות, אז כמובן שהדבר הראשון הוא, חברה שמחזיקה בתו שלנו מראה ופועלת לטובת האקולוגיה. הדבר השני הוא כמובן מעודד אורח חיים בריא, ואנחנו יודעים איך חברות, היום בעצם בחברות העובדים הם הנכס הכי יקר והכי חשוב, ובעצם התמאה של התו שלנו בחברה מעודדת את העובדים לצרוך מזון שהוא יותר בריא, וכפועל יוצא מכך הם יותר בריאים, הם יותר אנרגטיים, יותר פרודוקטיביים, יותר מרוכזים, וזה משהו שהוא נהדר כמובן עבור המעסיקים. והדבר האחרון שהוא לא פחות חשוב מהדברים האחרים, הוא כמובן התחושה שאנשים מהקהילה של מקהילת הטבעונים, בין אם הם עובדי החברה, בין אם הם מועמדים שמגיעים להתראיין בחברה, כשהם מגיעים למקום שמסומן בתו שלנו, הם מבינים שמדובר במקום שהוא בית חם עבורם. זאת אומרת, זה לא זה שיש חלב סויה במקרר, ועכשיו אני יודע שאני אוכל לעשות לעצמי קפה הפוך מחלב סויה. ממש לא, זה מדובר על כך שזה מקום שפועל למען בעלי החיים, למען איכות הסביבה וכדור הארץ שלנו, שזה כמובן הערכים שאנחנו רוצים לעודד, וזה באמת מחמם את הלב של אותם עובדים ואותם מרואיינים. נדבר על הקריטריונים לקבלת התו, לא כל חברה שרוצה להצטרף אלינו יכולה. אנחנו מדברים על מספר נושאים מרכזיים, מה שיש כאן הוא למעשה תמצות של האמנה הזאת, אז אנחנו מדברים על נושא הראשון, הוא בעצם אופי הפעילות של החברה, אנחנו בעצם רוצים לוודא שהחברה בפעילות היומיומית שלה, במוצר שהיא מייצרת, לא פוגעת בבעלי החיים או באיכות הסביבה. הדבר הבא שאנחנו מדברים עליו הוא בעצם כל מה שקשור למזון והאינטראקציה של עובדי החברה או הלקוחות שלה עם מזון. אז אם זה במטבחים, אם זה באירועים, אם זה בהפי אואר, ואפילו שי לחג. זאת אומרת, אנחנו מבקשים שהחברה, נניח בראש השנה, לא תשלח צנצנת של דבש לעובדים או ללקוחות שלה שיודעת שרגישים והם טבעוניים או רגישים לנושא, והיא שולחת להם צנצנות של סילן, לצורך העניין. הדבר הבא שאנחנו מדברים עליו הוא ריהוט וציוד אישי. אנחנו מבקשים מהחברה לתת לעובדים בעצם אלטרנטיבות, במידה ויש היום ריהוט או ציוד אישי שהוא עם מוצרים מורג אלה מהחי, אז שהעובד יוכל לקבל אלטרנטיבה שהיא טבעונית. וכמובן, בהיבט של שיפוץ או חידוש המשרד, אז אנחנו לא מבקשים מהם להוציא את הרהיטים שיש היום או משהו כזה, מה שיש היום וקיים זה בסדר, אנחנו מבקשים שהם לא יקנו רהיטים חדשים שהם עם אור, צמר וכו'. בנושא של חד פעמי, כלים חד פעמיים, היום עם הקורונה זה קצת יותר קשה ממה שהיה בעבר, אבל בגדול אנחנו מבקשים מהחברות להנעית עד כמה שניתן את השימוש בכלים חד פעמיים,
אנחנו לא כופים את זה עליהם, אנחנו לא מבקשים, זה לא תנאי סף מבחינתנו, כי אנחנו יודעים שיש מאמץ מאוד גדול כרוך בשביל לעשות כזה דבר, וגם יש עניין של כשרות, אז אנחנו לא רוצים שבגלל זה חברות לא יצטרפו אלינו, אבל אנחנו כן עוזרים להם לעשות מעבר לכלים רב פעמיים, אפילו ברמה שאנחנו מחברים אותם לספקים של כוסות רב פעמיות בקבוקים, רב פעמיים או מדיחי כלים. אז באמת אנחנו נותנים להם חבילה ככה מאוד מקיפה ותומכת שעוזרת להם לעשות את השינויים. חשוב לי להגיד גם שכל חברה שרוצה לעשות שינוי כדי לעמוד בקריטריונים, אנחנו כמובן נמצאים שם בשבילה, אנחנו רואים אותה כשותפה לדרך ואנחנו עוזרים לה בתהליך שהיא צריכה לעבור כדי להיות זכאית לקבל את התו שלנו. עכשיו, כל חברה שמקבלת את התו שלנו בעצם זוכה למספר שירותים, סט של כלים שעוזרים לה בעצם לבנות את התדמית שלה ואת הפרקטיקה שלה כחברה שהיא ויגן פרנדלי. אז הדבר הראשון שמקבלים איתנו בעצם הוא פרסום ברשתות שלנו ובניוזלטר שלנו ובאתר האינטרנט שלנו כחברה שהיא ויגן פרנדלי, בין אם זה איזשהו פוסט הצטרפות חגיגי כזה או אפילו סרטון שנותן לכם, לקהילה שלנו, הזדמנות להכיר את החברה יותר מקרוב. הדבר הבא שאנחנו נותנים להם זה בפרסום של משרות, אחת לחודש, חודשיים, אנחנו מעלים פוסט עם משרות פתוחות באותן חברות, וככה בעצם עוזרים לקהילה הטבעונית ממש להגיע ולעבוד באותן חברות. כמובן שהחברות האלה יודעות שאנשים ששולחים קורות חיים בעקבות הפוסט שלנו מגיעים דרכנו, והן מתייחסות לזה בצורה יותר מרוכזת, אפשר להגיד. הדבר הבא הוא כמובן הענקה של חבר מועדון ויגן אקטיב לכל העובדים, זה משהו שהרבה חברות, רוב החברות שהצטרפו אלינו בעצם בחרו לקחת, כי זה עוד משהו שנותן בעצם לעובדים הזדמנות להיחשף לעולם הטבעוני, וגם ליהנות ממנו בשעות שהן מחוץ לשעות העבודה, עם המשפחה ועם חברים, וזה משהו שהוא ממש מחזק את רווחת העובד ואת התנאי העבודה. הדבר הבא הוא כמובן שימוש בלוגו שלנו לטובת מיתוג, פרסום, אם זה באירועים, אם זה באתר אינטרנט, פייסבוק וכו'. הדבר הבא הוא הרצאות ותכנים, יש לנו, אתם יודעים, אנשי מקצוע בכל התחומים, אקולוגיה, בריאות, מוסר, ואנחנו מגיעים לאותן חברות ועושים אצלם הרצאות לעובדים. כמו שאמרתי קודם, מקום באתר שלנו וקטלוג מוצרים וספקים, מה שדברתי קודם, על איך אנחנו עוזרים להם בעצם להפוך להיות חברה ויגן פרנדלי. אז רציתי להראות לכם גם כמה דוגמאות מחברות שהצטרפו אלינו. אז כאן אנחנו יכולים לראות חדרי אוכל של חברות שהצטרפו אלינו ובעצם מסמנות את המנות עם התו שלנו כדי לעודד את העובדים לבוא ולטעום אותם. אנחנו רואים שכאן יש קציצות סויה, בר סלטים שופע שכולו טבעוני. כאן יש עוד איזה בופה. אפשר להגיד 85% מהם טבעוני. לפני שאני אסיים, אני אשמח לספר לכם על כמה דוגמאות נוספות מחברות שהצטרפו לנו, ובעצם עשו שינוי בעקבות ההצטרפות. אז Applied Materials הוסיפה מנה טבעונית, המכילה חלבון עשיר, הקציצות הטבעוניות שהרגע ראיתם, אז הן דוגמה לאחת המנות שנכנסו לתפריט שלהם. Extramite, חברה שמתעסקת בשיווק בין חברות ועושה employer branding, שזה תחום שגם כן מדבר על מה שאנחנו עושים כאן, בעצם איך המעסיק נתפס בעיני העובדים שלו. היא חברה שמאוד אוהבת את התו שלנו ורצתה גם כן להצטרף כדי לעבוד דוגמה לכל הלקוחות שלה, אז עשתה אירוע שירח למעל 1,000 איש שהיה טבעוני. Software Sources הוציאה את כל הכלים החד פעמיים ועברה לרב פעמי. וואזימו הוסיפה אופציות טבעוניות לכל האירועים של הרמת כוסית השבועיים וסיפקה בקבוקים רב פעמים לכל עובדי החברה כדי שלא ישתמשו בחד פעמי. וחברת SQ-Link, יש לה במשרדים רק חד פעמי מתקלה, אנחנו באופן כללי מעדיפים חד פעמי מתקלה על פני חד פעמי רגיל, אבל אנחנו יודעים שזה לא פתרון מושלם. והדבר הכי יפה אצלם זה שכל החדר אוכל אצלם צמחוני, אז אין שם בכלל בשר, דגים, עוף, ואני חושב שזה משהו שהוא מאוד מאוד יפה, ובהשוואה לחדרי אוכל
בחברות אחרות אפשר להגיד שהוא אפילו נדיר, אז כל הכבוד SQLink. זה תו החברות, מקווה שנהנתם מההרצאה. מיד אחריי תהיה ענבל ארמוזה שלנו, שתספר לכם על הסימון של בתי העסקים. תודה רבה. היי לכולם, אני ענבל, אני מנהלת את פרויקט סימון עסקים בתאביג אנד פרנדלי. כשאני אומרת עסקים זה מסעדות, חנויות אופנה, צימרים, זה הכל, אני תכף ככה אגע בזה. זהו, אני אספר לכם קצת מה קורה מאחורי הקלעים, מה אנחנו עושים, כל מיני דברים שפחות רואים בפני השטח. אז ככה, הכל התחיל באזור 2012, העמותה הייתה ככה בתחילת הדרך, וראינו שיש צורך מאוד מאוד גדול שצריך לתת לו מענה. כשטבעוני הלך למסעדה, במקרה הטוב היה לו סלט חסה, כמו שאתם רואים פה בתמונה, למרות שזה נראה טוב, אבל סלט חסה, או כזה מנה בלי זה, בלי זה, זאת אומרת, באמת מנות שלא כיף, לא כיף לצאת, לבלות, וכשכולם אוכלים דברים מטורפים, אתה כזה נשאר בלי יותר מדי. כשיש פה משהו שהוא באמת הרבה יותר מרק אוכל, זה עניין חברתי, לצאת, לבלות, משפחה, חברים, זאת אומרת, זה יצר איזשהו בידוד חברתי למי שבחר באורח חיים טבעוני, והמטרה של העמותה היא לקדם ולהנגיש טבעונות, אז זה הבנו שצריך לעשות פה משהו אחר. אז אחד הדברים היה באמת להגדיל את ההצעה הטבעוני במסעדות ובתי עסקים, היה באמת ממש מעט, אז קודם כל היה להכניס את המנות הטבעוניות ובכלל את המודעות לדבר הזה לעסקים, והדבר השני היה ליצור איזשהו סימון שמאפשר לטבעונים לדעת לאן כדאי להם להגיע, איזשהו תו שברגע שאתה רואה אותו אתה יודע שזה מקום ששווה לך להיכנס אליו. אז אני אדבר קצת על קריטריונים, בחרתי כמה מרכזיים, אבל זה לא רק זה, יש לנו עוד תחומים שאנחנו נוגעים בהם. אז הדבר הראשון זה קודם כל אנחנו מנסים להבין איזה בתי עסקים לא טבעונים ויכולים להיות, זאת אומרת יש פה איזשהו צורך שאפשר לתת בו מענה, ואז אנחנו רוצים למצוא את העסקים שיש להם היצע גדול יותר מההיצע הסטנדרטי. אם למסעדה רגילה אתם תהיו כמה מנות, אז איפה יש יותר מנות, משהו שהוא ככה מעבר לנורמה. כשמדובר בתחום המזון, אז אנחנו נוגעים בהכל, גלידריות, פיצריות, מסעדות, בתי קפה, הכל. מסעדה צריכה להציע לפחות 25% של אופציות טבעוניות בכל קטגוריה בתפריט, באמת כדי לוודא שההיצע הטבעוני הוא לא רק בראשונות או בסלטים, אלא בעצם נוגע בהכל, מהעיקריות עד הקינוחים. גלידריה, אם תלכו לכל גלידריה, אז כנראה שתמצאו שם הרבה טעמי סורבה, שזה נחמד, אבל זה לא ויגן פרנדלי, גלידריה צריכה להציע לפחות 3 טעמים של גלידה על בסיס חלב צמחי, או להציע כל מיני דברים מיוחדים, לפעמים יש ופל בלגי, פרוזן, כל מיני דברים כאלה, אז באמת לתת משהו שהוא מעבר לנורם. יש עוד כל מיני תחומים בתחום המזון, אם זה מעניין אתכם, אתם יכולים לרשום שאלות. בתחום הנופש, אז קודם כל, כמובן שכל מה שקשור לנופש, אם זה צימר, אם זה מלון, אז יש את כל העניין של המזון, אם זה ארוחת בוקר, חדר אוכל, שירות חדרים, אז צריך לתת הצעה טבעוני שהוא יפה וטבעוני מקבל, לפחות, אני אגיד רבע ממה ש... נגיד אם בחדר אוכל יש הרבה מנות, אז לפחות ככה סקשן מכובד של מזון טבעוני, ארוחת בוקר, זאת אומרת, הכל מהכל. עכשיו, חוץ מכל מה שקשור למזון, יש לנו גם את החדר עצמו. החדר צריך להיות טבעוני, אם זה סבונים, שמפו, קרית, בלי נוצות אבץ. הכל טבעוני בלי אור. זאת אומרת, החדר צריך להיות ידידותי לטבעוני.
כשמדובר בקוסמטיקה, זה ככה משתלב לנו גם עם סימון מוצרים בדרך כלל. עסק קוסמטיקה שמקבל את התו צריך להיות 100% טבעוני, זאת אומרת שכל המוצרים שלו לא נוסו על בעלי חיים ולא מכילים רכיבים מן החי. כשמדובר באופנה, יש לנו גם תו 100%, יש לנו גם תו ויגן פרנדלי. בהתחלה היה רק תו 100%, כדי שלא יהיו, שיהיה נורא ברור לאיזה חנויות כדאי לטבעוני להגיע. כשאני אומרת 100%, זה אומר בלי אור, בלי פרווה, כל מה שנכנס, שיכול להיכנס בבגדים, אז לא. ועם הזמן הבנו שאפשר להכניס גם תו ויגן פרנדלי לעסקים שיש להם לפחות 50% היצע טבעוני, כל עוד הסימון של זה מאוד מאוד ברור, זאת אומרת, או שזה מחלקות נפרדות, או שזה מסומן בתו שלנו, כמו נגיד רשת סטורי, אם יצא לכם לראות, לאחרונה הם סימנו את כל הסניפים שלהם, ובתוך הסניפים ממש יש טיקט שלנו על הבגדים הטבעוניים, על הנעליים, על הכל. אירועים. אז אולם אירועים צריך להציע את האפשרות לקיים אירוע טבעוני 100%. זה משהו שככה אפשר לראות לאחרונה שיותר עסקים מצטרפים אלינו, וזה סופר מרגש. מקווה שאחרי הקורונה נחזור לגל הזה של צירוף אולמות אירועים. סופרים וחנויות טבע. אז כשמדובר בסופרים, חנויות טבע וכל ה... כל הסגנון הזה של חנויות. הקריטריונים הם להציע כל מיני תחליפי בשר, תחליפי גבינות, כל מיני דברים שאין בכל סופר. זאת אומרת, שווה לי להגיע לשם כי יש שם משהו מעבר. זה לגבי הקריטריונים. אז מה היה ב-2012? משהו כמו מה שאתם רואים עכשיו. מעט מאוד מקומות ויגן פרנדלי, מאוד מאוד קשה ומורכב. היה ברור שצריך לעשות פה הרבה, צריך לעבוד קשה וצריך להגיע לקודם כל המקומות שהם בכיוון, ולאט לאט השמועה ככה תתפשט ונוכל להגיע לכולם ולצרף עוד ועוד עסקים. אתם יכולים לראות פה את העסק הראשון שקיבל את התו לפני 8 שנים, זה היה ככה מאוד מרגש. פה אתם יכולים לראות פרסום שעלה אצלנו בעמוד ב-2013 על רשת דומינוס. זה היה אירוע מאוד מאוד מרגש ונתן ככה, היה לזה אימפקט עולמי. רשת דומינוס בעצם... כמו שאמרתי, אלינו פוסט, ביקשנו מכל העוקבים שלנו, שאז הם היו קצת פחות מעכשיו, קצת הרבה פחות, ביקשנו מהם לכתוב לדומינוס ולהגיד להם שהם רוצים, שאנחנו דורשים, לא דורשים, אנחנו רוצים, פיצה טבעונית. אלפי תגובות לעמוד של דומינוס, באמת, הקהילה הטבעונית התאפסה והפציצה את רשת דומינוס בהודעות, ובעצם בעקבות כל המהלך הזה נקבעה פגישה עם הבעלים, הסברנו להם את כל המצב, כמה זה חשוב, כמה מודעות, כמה חסרה המודעות וכמה זה קריטי, והם הוסיפו פיצה טבעונית. עכשיו שתבינו, הם היו הראשונים מדומינוס בעולם שהוסיפו פיצה עם גבינה טבעונית. זה עכשיו מרגיש כבר כאילו יש בכל מקום, אבל זה לא היה ככה, וזה מהלך היסטרי. עכשיו, לא רק שהם השפיעו על כל דומינוס בעולם, הם מן הסתם השפיעו גם על כל על רוב הפיצריות בארץ. עכשיו באמת אפשר למצוא את זה בכל כך הרבה, אבל זה היה מאוד מאוד, זה היה כמעט ולא היה. אז זה ככה מהלך היסטרי ומדהים שהיה לנו. אז מהמצב הזה, כמו שאתם רואים פה במפה, היום אנחנו במשהו כזה, כמובן שיש עוד המון עבודה והמון עסקים לצרף ולהשפיע על עסקים, במיוחד ככה בתקופה המאוד מאוד מאתגרת הזאת שאנחנו נמצאים בה עכשיו עם הקורונה, שהעסקים הם ככה, הם רוב הפגיעה היא אצל מסעדות ועסקים קטנים, אז באמת זה... זה המצב כיום, ואני מקווה שנעבור את המשבר הזה ורק נמשיך, אני לא מקווה, אני יודעת, אבל זה לגבי זה. עכשיו, אתם יכולים לראות פה את כל הרשתות, את רוב הרשתות והעסקים ככה הגדולים שהצטרפו אלינו בשנים האחרונות. מה שמאוד מאוד מרגש ברשתות גדולות, למרות ש... אני חייבת להגיד שכשעסקים קטנים מצטרפים, במיוחד טבעוניים, זה מאוד מאוד מרגש אותי באופן אישי ומשמח, אבל כשרשתות גדולות מצטרפות, אני בעצם יודעת שברגע אחד אני יכולה להגיע לטבעונים בכל הארץ. זאת אומרת, נגיד,
לצורך העניין פיצה עד שהצטרפו אלינו לאחרונה, מוסיפו פיצה עם גבינה טבעונית, ובום, 92 סניפים בכל הארץ, במקומות שאין בהם כמעט כלום, קיבלו פיצה עם גבינה טבעונית. זה לא מובן מאליו, זאת אומרת, רשתות מאפשרות לנו להגיע לכל מקום ברגע אחד, ולכן זה מהלך, זה מהלכים מאוד מאוד משמעותיים. וזו האפליקציה שלנו, שאם מישהו לא מכיר, הוא מוזמן להוריד אותה. המטרה של האפליקציה זה לקחת את הנגשת הטבעונות צעד אחד קדימה, כי אתם פשוט מורידים אותה, פותחים אותה בכל מקום שאתם נמצאים ואתם ככה מחפשים מה לאכול, ואתם יכולים לראות איזה מסעדות ויגן פרנדי נמצאות באזור שלכם. אתם יכולים לראות את התפריט, יכולים לראות ביקורות שאנשים רשמו, אתם יכולים לראות אם יש להם הטבות, הטבות לחברי ויגן אקטיב, זאת אומרת כל המידע נמצא שם, וזו באמת המטרה שלנו, שהאפליקציה תתמלא ועוד ועוד עסקים יתווספו. כל מה שאתם תגיעו אליו, אתם פשוט תפתחו את האפליקציה ואתם תראו איזה עסק שווה ומגניב יש באזור, ותוכלו לדעת שתקבלו מנה טבעונית מכובדת, כיפית, ותכירו מקום חדש. כרגע באפליקציה יש רק מסעדות, אבל השלב הבא יהיה באמת להכניס את כל העסקים לאפליקציה, אם זה צימרים, אם זה סופר, חנויות טבע, כל העסקים יופיעו שם, וזה באמת יהיה ככה מקום שבו הכל מתרכז ומאוד מאוד נוח, כדי להקל על כולנו. פה יש דוגמה לעסק שככה ביקשתי ממנו לשלוח לי את המחירות של המנות הטבעוניות, ומהרגע שהוא קיבל את התו, חשוב לציין שחוץ מזה שהם מקבלים את התו, הם מופיעים באינדקס שלנו באתר, הם מופיעים באפליקציה, אנחנו לפעמים מפרסמים אותם בעוד כל מיני פלטפורמות, זאת אומרת, הרעיון הוא שעסק מצטרף ואנחנו רוצים שהקהילה הטבעונית תכיר אותו. ברגע שהיא מכירה אותו, היא מגיעה, יש אינטראקציה, זאת אומרת, אנשים מגיעים דרכנו, אז יש לו גם אינטרס להישאר ויגן פרנדלי, להשאיר את המנות הטבעוניות, זאת אומרת, העסק חייב להרוויח מהסיפור הזה. אז פה אפשר לראות שהוא הצטרף באזור אוגוסט 2019, ובאמת הייתה עלייה במחירות של המנות הטבעוניות. עכשיו, מה שחשוב לי, מה שאני גם אגע בזה קצת בהמשך, כשאני אדבר על המטרות שלנו לעתיד, אז באמת חשוב לנו להעמיק ולדעת יותר לגבי נתונים, זאת אומרת, אם עסק מוכר יותר מנות טבעוניות, מה זה אומר על המנות הלא טבעוניות, איך אנחנו יכולים לקחת את הפרויקט ובאמת לקבל מזה נתונים על צמצום מכירת בשר, עוף, והכל, כי הרי כל הפרויקט הזה זה בעצם הנגשה. הנגשה זה אקטיביזם מקיף כזה, אנחנו בעצם מקדמים טבעונות ככה בצורה עקיפה, אבל יש פה אפשרות באמת להבין איך כל מסעדה משפיעה לצמצום סבל של בעלי חיים, פחות מנות טבעוניות, זאת אומרת, אנחנו יכולים ממש עם עבודה קשה, ואנחנו כבר על זה, לקבל נתונים ממש ממשים לאפקטיביות של הפרויקט מבחינת קידום המטרה של העמותה. אז פה יש כמה פרסומים שבחרתי שהיו מתקופתי, שככה שמחו וריגשו אותי שעסקים קיבלו את התו, אז באמת פיצה עד אני כבר דיברתי עליהם. יש את מסעדת בונה מרמלה, שהאמת שהדבר היחיד שמנע ממנו לקבל תו 100% זה היה שהיה לו דבש בעסק, ואמרתי לו, תראה, אתה ויגן פרנדלי, כאילו, אתה יכול לקבל את התו, אבל אם תוריד את הדבש, אז אתה תהיה 100% טבעוני, מה יותר טוב מזה? והוא הוריד את הדבש, הוציא אותו מהמסעדה, וקיבל תו 100%, וזה באמת היה רגע ממש ממש מרגש. כמוהו גם חומוס בר מדרך, שהרי כולנו מכירים שהדבר הלא טבעוני היחיד שיש בחומוסיות זה הביצה. לא מצליחים להיפטר מהביצה הזאת, אז חומוס בר מדרך, בהתחלה על תו ויגן פרנדלי, והוא הוציא את הביצה וקיבל תו 100%, וזה באמת ככה צעד מאוד מאוד מרגש. גם משק ברזילאי שכולנו מכירים, הפכו ל-100%, זה באמת
רגעים חשובים כאלה בפרויקט שצריך לזכור אותם. מאפיית צער האופים. מאפיית צער האופים זה דוגמה לעסק שלקח את הייעוץ הקולינרי שאנחנו עושים. לא דיברתי עליו עד עכשיו, אבל אנחנו באמת נותנים ייעוץ מאוד מקיף לעסקים שרוצים להרחיב את ההיצע הטבעוני שלהם. אם זה איזה מנות הם יכולים להוסיף, אפילו או חומרי גלם חדשים או חומרי גלם שכבר יש להם. זאת אומרת, איך הם יכולים להגדיל את ההיצע, או כדי לקבל את התו, או כי הם פשוט רוצים יותר היצע טבעוני. אז מאפיית צער האופים לקחת את הייעוץ הזה עד הסוף, הוא נפגש עם היועצת שלנו המון פעמים, טעימות, ובאמת זה היה מטורף, הוא הוסיף המון מנות טבעוניות, שזה באמת היה ממש מרגש גם לראות את התשוקה שלו לנושא, והלוואי וכולם יהיו כאלה. והמטרות והיעדים המרכזיים שלנו להמשך, אז מערך הייעוץ הקולינרי, אני רוצה ככה להרחיב את המערך הזה, יש פה המון המון פוטנציאל, המון דברים שאפשר לעשות עם עסקים שאיתנו, עסקים שעדיין לא איתנו, אז אני רוצה ככה לשים על זה דגש, להרחיב את הפעילות שלנו בתחום האופנה, האירועים, נופש, קוסמטיקה, אלה תחומים שאנחנו פחות חזקים בהם, אנחנו יותר חזקים במסעדות, ויש המון עסקים לא טבעוניים שאפשר להגיע אליהם בכל התחומים האלה, להעלות את המודעות לזה שטבעונים לא קונים אצלם מכל מיני סיבות. מדידת ערך של התו, דיברתי על זה, אז באמת לשים על זה דגש בתקופה הקרובה. מיסוד פרויקט שגרירי ויגן פרנדלי. שגרירי ויגן פרנדלי, אני לא חושבת שנגעתי בזה, לא נגעתי בזה עדיין. המטרה של זה, זה שיהיו לנו עיניים וידיים והכל, אנחנו קצת אנשים שנמצאים פה במשרדים של ויגן פרנדלי, אבל אנחנו צריכים אתכם, זאת אומרת, אני צריכה אנשים שיעדכנו אותי בעסקים חדשים שנפתחו, יעדכנו אותי עם עסקים משתמשים בתו שלנו בלי רשות, כי יכול להיות שאין להם בכלל צד טבעוני ומתאים אנשים. אני צריכה אנשים שבאמת יהיו שגרירים בערים שלהם, אז ככה, אם אתם רוצים להיות שגרירים, זה לא הרבה עבודה, זה אפילו כיף להעניק כזה מדבקות לעסקים שקיבלו את התו, זה באמת כיף. אם אתם רוצים להיות שגרירים, אז דברו איתי אחר כך. ומטרה מרכזית שאי אפשר להתחמק ממנה, זה התמודדות והתאוששות מתקופת הקורונה, שבאמת פגעה בפרויקט, פגעה בעסקים, אבל הכל בסדר, אנחנו נעבור את זה, פשוט צריך להתמודד עם זה. זהו, אני סיימתי, אנחנו עכשיו נעבור לשאלות, תודה רבה לכם. חברים, מה קורה? חזרנו. טוב, שאלה ראשונה. עמית שואל, מה בעצם התהליך של קבלת התו מול חברות? אז ככה, מה שקורה, בדרך כלל, האמת שזה מתחיל בזה שהעובדים פונים אלינו. אני מקבל הרבה מאוד פניות מעובדים שעובדים בכל ההייטק הישראלי, פחות או יותר. היי, מה קורה? אני רוצה שהחברה שלנו תצטרף לתו של ויגן פרנדלי. מה אנחנו צריכים לעשות? בגדול, התהליך הוא בדרך כלל לא מאוד מסובך. אנחנו מוודאים איתם שהם עומדים בתקנון של הפרויקט, ובעצם עוברים איתם על כל הסעיפים. אנחנו רואים שבאמת יש את כל הדברים שצריכים, זאת אומרת, שהפעילות שלהם לא פוגעת באיכות הסביבה, שיש להם אופציות טבעוניות, אם אין, אנחנו עוזרים להם להוסיף, בכל מה שקשור לאירועים, מטבחונים וכל זה, וריהוט וציוד אישי. גם כן, אנחנו במסגרת הסיור, אנחנו עושים סיור במקום, אנחנו רואים מה המצב, אנחנו מדברים איתם האם יש להם תוכנית לשיפוץ בקרוב, דברים כאלה אנחנו מבהירים להם שהם לא יכולים להמשיך לקנות או רוב החברות כבר לא קונות היום ריהוט ניו יורק, כי זה מאוד יקר ולא פרקטי,
אבל בנידה ואנחנו מגיעים לחברה שאנחנו כן רואים שיש בעריות נאור, אז אנחנו מבהירים להם שכמובן לא יכולים להמשיך לנות כזה כאלה רעיתים. וזהו, אז אנחנו בעצם, ברגע שהם חותמים על האמנה, כמובן גם תורמים לעמותה, יש לזה עלות, בעצם עלות שעוזרת לנו לקיים את הפעילות של הפרויקט ופרויקטים נוספים. ואנחנו יוצאים איתם לדרך, אנחנו מלווים אותם, אנחנו מפרסמים אותם, אנחנו בקשר שוטף איתם. זהו, זה התהליך. טוב, אז שואלים אותי אם אתם נתקלים במסעדות טבעוניות, האם אפשר להוסיף אותם באפליקציה. אז קודם כל, אם אתם נתקלים במסעדות טבעוניות שלא נמצאות באפליקציה, תשלחו אותם אליי. יש, גם באפליקציה יש אפשרות ליצור קשר ולהמליץ על מסעדה. אני כן חייבת לדבר איתה, יש הסכם, זאת אומרת, יש איזשהו תהליך שצריך לעבור, זה גם נכון למסעדות לא 100% טבעוניות, גם למסעדות שאתם לא רואים באפליקציה, אבל יש להן היצע רחב. מסעדות שמסיימות את התהליך, שולחות פרטים והכל, יופיעו באפליקציה, וזה בדיוק מה שאמרתי קודם בהרצאה שלי על להיות שגרירים, זה אחד הדברים הכי חשובים שאני מבקש ממכם, אז כן, כן, דברו איתי, תשלחו אליי. יש פה שאלה לגבי האם אנחנו מתייחסים גם לעניין של חומרים משמרים, מייצבים, צבעי מאכל, כשאנחנו בעצם מאשרים סימון מוצרים. אז מבחינת בכלל, כל התהליך של סימון מוצרים, כל מוצר שאנחנו מאשרים עובר ממש בדיקת רכיבים של טכנולוגית מזון, שעוברת רכיב רכיב, וזה כולל את כל האיים המוזרים, כל החומרי טעם וריח שיכולים להיות מהחי ויכולים להיות לא מהחי, ממש בדיקה של כל רכיב ורכיב, כלומר, המוצר לחלוטין 100% טבעוני, ורק אותו אנחנו מאשרים. וכן, כמובן, אנחנו מתייחסים בכל הרכיבים המוזרים האלה, שבאמת אי אפשר בכלל להבין מאיפה הם מגיעים, אם פשוט מסובבים את המוצר ומתייחסים כמו רכיבים. שם כאילו בין היתר זה הכוח של אתם. שאלה הבאה, שי שואלת איך התו חברות בעצם בא לידי ביטוי בדוח של האחריות תאגידית. אחריות תאגידית חברתית של החברות, אני, למי שלא מכיר, אספר בקצרה, דוח אחריות חברתית תאגידית זה דוח שחברות, בדרך כלל חברות גדולות שיש להן משקיעים או איזשהו היבט יותר ציבורי, או חברות קטנות, דוח שעושה בעצם סקירה איך החברה מתנהלת מבחינה אקולוגית, חברתית, אם זה צריכה של חשמל, צריכה של מים, התנדבויות אפילו בקהילה, פעילויות לקהילה, דברים כאלה. אז מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו עוזרים לחברות בעצם לשפר את הדוח הזה, דוח שהרבה אנשים מסתכלים עליו, במיוחד אנשים כמונו שאכפת להם איך החברה מתנהגת. אז מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו עוזרים להם לקמת הצמצום שלהם במוצרים מן החי. זאת אומרת, אנחנו יודעים לספור כמה ליטר של חלב סויה נצרך במקום חלב רגיל, או כמה מנות בשריות נחסכו, כמה ביצים וכו', במהלך השנה. ואנחנו יודעים להמיר את המספרים האלה לנתונים שבאים לידי ביטוי בחסכון של אנרגיה, בחסכון של מים, בחסכון של שטחים חקלאיים, בחסכון של פליטות פחמן דו-חמצני, וככה בעצם זה מוסיף א', אספקט שברוב החברות היום לא בכלל לא מתייחסים אליו, וגם זה משהו מאוד מאוד משמעותי, אם חברה של 500, 600, 1,000 עובדים חוסכת X, Y ו-Z ליטרים של חלב, בשר, ביצים, יש לזה אפקט אדיר על איכות הסביבה, וכמובן על בעלי החיים, ואנחנו בעצם עוזרים להם להציג את זה. אז שואלים אותי פה, אם יש מסעדה שרוצה להיות כמו שאמרתי על הייעוץ הקולינרי, יש לנו כיום שתי יועצות מקסימות שמדברות עם העסקים, נפגשות איתם, מדברות להם לחשוב על מנות שמתאימות לבית של המקום,
כדי שבאמת ישדרגו את התפריט, יעמדו בקריטריונים וחיינו ממנות באמת טעימות. חוץ מזה יש לנו קשר מן הסתם בגלל הסימון מוצרים לכל החברות הגדולות, לכל הספקים שעובדים עם השוק המוסדי, ואנחנו עושים את החיבורים, אם צריכים בינה טבעונית, יחליט בשר, כל דבר כזה, אז הם מקבלים ממנו את המידע. אז ככה, שני הדברים האלה ביחד, זה ייעוד שמאפשר להם להוסיף אופציה טבעונית. יש פה שאלה, מישהו שואל בעצם איזה מוצר הכי הפתיע אותנו שהוא טבעוני שקיבל את התו. אז אותי באופן אישי, כל פעם שאני נתקלת באיזשהם מוצרי קוסמטיקה שבהם אין לי שמץ של מושג, לא משנה כמה אני אנסה לפענח את הרכיבים, אני מגלה שזה טבעוני, זה תמיד מרגש אותי. אבל אני חושבת שספציפית החטיפי גומי האלה של וקסמן, ששוב, יש להם מוצרים שהם טבעוניים ויש להם כאלה שלא, אבל אנחנו בהתחלה הנחנו שבכולם יש ג'לטין, כי מדובר בעצם בסוכריות גומיה, שזה משהו שהוא יחסית נדיר למצוא, במיוחד בחברה שהיא כל כך מיינסטרים. אז זה בהחלט נגיד היה אחד המוצרים שהכי הכי הפתיע אותנו שהם באמת טבעונים שם, ואני חושבת שזה גם הפתיע את כל הקהילה הטבעוניתיות ויש דיבור כל כך גדול עליהם. ספי שואל, כמה עולה להחזיק את הטאב שלנו? והאם יש השליחה שוטפת מצד ויגן פרנדלי, שהמנות אכן נמצאות במלאי. אפשר להתייחס לזה שלושתנו? טלי, תצטרך להגיד כמה עולה הטאב של המוצרים? הטאב של המוצרים בגדול נקבע על פי גודל החברה, על פי מורכבות המוצרים שלה, מבחינת קטגוריות מוצרים, אם זה מוצרים מזון, אם זה תוספי תזונה, וכמובן בהתאם לכמות המוצרים שלה, כי כל שלחברה יש יותר מוצרים, מן הסתם יש לנו הרבה יותר עבודה מבחינת אז אלה בעצם השלושת הנורים שמשפיעים בעצם על התשלום עבור אותם. אבל מדובר באיזשהו תשלום מאוד מאוד סמלי, בטח ובטח לחברה. אז גם פה זה משתנה אם מדובר ברשת עם הרבה סניפים, עם סניף אחד, התשלום הוא ממש סמלי, 75 שקלים בחודש לתחזוק הפעילות של הפרויקט. היה עוד שאלה בהמשך שלי. איך אנחנו מבדים שיש את המוצרים במלאי? אז מבחינת ההיצע הטבעוני, המסעדות, קודם כל, יש הסכם שהם חתומות עליו, הם חתומים עליו, והם חייבים לתת את ההיצע הנדרש. מדי פעם חסר איזה מנה, זה כמו שיהיה חסר בכל מסעדה, אז זה לא משהו שהוא דרמטי. אם יש משהו שחוזר על עצמו, אז מן הסתם אנחנו מתערבים. וגם אנחנו עושים בדיקות, אנחנו עושים בדיקות תקופתיות, אנחנו מגיעים ככה, כוח סמוי, כל מיני דברים כאלה, כדי באמת לוודא שהעסקים שאנחנו מפרסמים לקהילה הטבעונית, הם באמת ויגן פרנדלי, וגם פה אתם נכנסים לתמונה, אם משהו לא נראה לכם, אם יש עסק שמרגיש לכם שזה לא הגיוני, תגידו לי. לנו. בהקשר של תו החברות, אז כמו שאתם מבינים, יש לנו דברים דינמיים, אנחנו גם כן קובעים פה את העלות לפי מספר העובדים בחברה, וסוג המסלול, אנחנו גם מחלקים את השירותים שהספקתי עליהם קודם למסלולים, כי יש חברות שלא רוצות את כל הדברים. ולגדול זה נע בין 450 שקלים לחודש, מגיע עד לכמה אלפים גם. ובגדול מבחינת הפיקוח, אנחנו ממש לא עובדים בצורה של משטרת כשרות, אנחנו, כמו שאימבל ונטליה אמרו, באמת נעזרים כאן בקהילה בעיקר, אנחנו כן מגיעים למקומות מדי פעם כשאנחנו בסביבה, עוד אני, אבל בגדול אם יש פער בין האמנה לבין מה שקורה בפועל, עובדים יוצרים איתנו קשר ומבקשים, ומספרים לנו בעצם מה המצב שקורה, אני יכול לתת לכם דוגמה, הייתה חברה, אני לא אגיד את שמה, ש... עשתה ערב גבינות ויין לעובדים, ולא היה היצע של גבינות טבעוניות כמו שהאמנה מבקשת, של לפחות 25%, וגם היין לא היה יין טבעוני. אז כמובן שפנינו אל החברה, ודיברנו איתנו על זה, אנחנו לא מחפשים כמובן לריב עם החברות שוות איתנו, להעניש אותם באיזשהו אופן פס וחלילה, אנחנו, כמו שאמרתי קודם, שותפים שלנו, הערנו בפניהם את ההערה שקיבלנו,
וכמובן שהם פעלו כדי לתקן את זה ולא לפעול כך. יש פה שאלה ממש מעניינת שמישהו שואל שבעצם מה ההבדל בין חברה שמסמלת מוצר ככה על דעת עצמה בטבעוני לבין חברה שבעצם באה ושמה את התו של ויגן פרנדלי. אז קודם כל, ברגע שאנחנו מאשרים מוצר כלשהו, יש לנו בעצם ממש קריטריונים ספציפיים למה המוצר הזה, מה ההגדרה של מוצר טבעוני מלכתחילה, כלומר, הוא לא יכול להיות מנוסה על בעלי חיים, הוא לא יכול להכיל רכיבים מהחי, הוא לא יכול, בעצם בתהליך ההפקה שלו לא יכולים להיות מעורבים רכיבים מהחי בעצם. ברגע שחברה באה ומסמנת מוצר ופשוט רושמת עליו טבעוני, אני לא יכולה לדעת מה הקריטריונים של החברה הזאת, על למה היא מתייחסת בתור טבעוני. האם דבש מבחינתה זה טבעוני? זה גם כאילו שאלות שאם אין לך איזשהם קריטריונים מוגדרים כמו שיש לנו בויגן פרנדלי, אתה לא יכול לדעת. כלומר, אני פחות ארגיש בנוח לסמוך על דף כזה, אבל בגלל זה כאילו גם רוב החברות באמת בוחרות לסמן את המוצרים שלהם, כי הם יודעים שיש פה איזשהו ארגון חיצוני שבא ובודק שקהילה שלמה גם בעצם סומכת עליו, כי הדף שלנו גם מבוסס בסופו של דבר על המוצרים. נשמע ככה, אנחנו מסתכלים על מספר לקוחות שלנו, אנחנו מדברים על לקוחות שמגיעים למסעדות בזכות התו, ואז שיקוף של המספרים האלה למסעדות עצמן ולמסעדות חדשות. אז אנחנו יכולים לדעת בדיוק כמה אנשים נכנסו לאפליקציה, לעמוד של העסק, כמה לחצו ניווט, כמה נכנסו לעמוד של התפריט, זאת אומרת, ממש אפשר לדעת את כל הנתונים האלה, אותו דבר אפשר לדעת נתונים באתר. זה לגבי זה. יש לנו גם הטבות שעסקים נותנים לחברי ויגן אקטיב שלנו, אז גם בדרך לדעת. הנתונים האלה אני חושפת כמובן בפני העסקים שרוצים את הנתונים, אני גם עובדת על איזשהו מהלך שזה יהיה איזשהו דוח שנשלח באופן אוטומטי בהמשך, כדי שבאמת הם יוכלו לדעת מה קורה עם העסקים שלהם. אנחנו לא יודעים בדיוק כמה נכנסים מזה שהם רואים את הלוגו, שאנחנו יודעים מהניסיון שלנו ומהתגובות שהרבה אנשים רק רואים את הלוגו ונכנסים, אבל זה באמת משהו שאנחנו רוצים ככה לעבוד עליו, לדעת יותר נתונים, יותר מספרים, כדי לדעת מה בדיוק כמה בדיוק התו הזה עושה, מעבר לאפליקציה ולאתר, שהם באמת נותנים הרבה נתונים. אוקיי, אז יש כאן כמה שאלות בנוגע לאיך אנחנו עוזרים לחברות להיות יותר אקולוגיות, מה לגבי מחזור, נייר, פלסטיק וכוחים. אז שאלה מצוינת. תראו, אנחנו עמותה שנועדה כדי לעודד טבעונות בראש ובראשונה, אבל אנחנו יודעים את ההשפעה של הדבר הזה על איכות הסביבה והאקולוגיה, ולכן אנחנו מאוד מעודדים את החברות לעשות את הדברים האלה. כמו שאמרתי קודם, אנחנו נותנים לחברות קטלוג עם כל אנשי הקשר שהם צריכים כדי להפוך להיות גם יותר ויגן פרנדלי וגם יותר אקו פרנדלי. אז כמובן שאנחנו עוזרים להם עם חיבור לספקים של פסי מחזור ונדיחי כלים, וכמו שאמרתי קודם, גם אפילו כוסות ובקבוקים. אנחנו אפילו נותנים להם בית דפוס אקולוגי, הרבה חברות מדפיסות דברים, אז אנחנו מחברים אותם עם בית דפוס שעובד איתנו, שהוא אקולוגי, גם כמובן נורות חסכניות וכו'. אבל שוב, זה לא משהו שאנחנו מבקשים בהגדרה לעשות, אבל כמובן שהם מאוד אוהבות לעשות את הדברים האלה, ובדרך כלל גם כן מגיע מהם ומאוד משתפות פעולה סביב הנושא. טוב, אז אנחנו, אין לנו כל כך זמן, אז נדבר עכשיו בעצם בשאלה שהיא שאלה האחרונה. יש פה שאלה מאוד מעניינת לגבי מוצר שכבר למשל אישרנו בעבר ובדקנו את הרכיבים שלו ומצאנו את אותו מהסיבוני. מה קורה ברגע שהמתכון של המוצר הזה משתנה, וזה אומר שהרכיבים שלו משתנים, ופתאום הוא הופך להיות לא טבעוני? האם המוצר הזה יישאר להיות מסומן רק כי אישרנו אותו בעבר? אז כמובן שהתשובה לזה היא חד משמעית, לא. כי בסופו של דבר אנחנו לא נאפשר שום מצב כזה שבו מוצר לא טבעוני יהיה מסומן בתו של ויגן פרנדלי. זה משהו שבדרך כלל החברה מעדכנת אותנו, או שזה משהו שפשוט אנחנו רואים את זה אחרי זה בסופר, וגם בלי קשר לזה, אנחנו גם כל הזמן עושים
מעקב, וכל הזמן עושים איזשהו יישור קו מול החברות, כדי לוודא עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, איזה מוצרים טבעוניים באמת יש להם. זהו בעצם, אז לא, אז כמובן שמוצר כזה לא יישאר מסומן. טוב, חברים, אז הגענו לסיומו של וובינר מאחורי הקלעים על הצו של ויגן פרנדלי והסימונים השונים. אנחנו ממש ממש שמחים שהצטרפתם אלינו, אז המון המון תודה. ממש בעוד כמה רגעים ישלח אליכם משוב, אנחנו ממש נשמח שתענו עליו. כמובן שאתם מוזמנים לספר לנו על מוצרים או קטגוריות של מוצרים שאתם חושבים שחסר בהם הסימון שלנו, חברות, שאולי אתם אפילו עובדים בהם והייתם רוצים שנגיע אליכם, וכמובן מסעדות שאולי גם הייתם... ועסקים. מסעדות ועסקים שונים שיכולים להצטרף אלינו, אז זה גם כמובן מאוד יעזור לנו. אז שוב, המון המון תודה, שיהיה לכם לילה מקסים, ונתראה בקרוב. תודה. ביי, תודה.